מה קורה אנשים? מקווה שעובר לכם היום אחלה באחלה שבעולם. היום בסרטון חדש אנחנו נראה ג'ים פליס כמובן, ודברים בלתי צפויים שיכולים להגיע מאנשים מאוד מוזרים. אז אנחנו מאוד מאוד מתרגשים, ובואו נתחיל לראות. נעלה את הווליום. מה זה? מה הוא רוח רפאי? מה קרה לו? אני לא חושב שזה כזה נוח. מה יש לו התקף אפילפסיה? מה זה כאילו שיקור? יפה, היה שיקור. מה הוא מחזיק? מה זה? אני לא יודע מה הוא מחזיק. מה הוא מחזיק? משקולת כאילו? רגע, למה לעזאזל הם שמו שם סלוטאפ כזה והדביקו איזה עם סלוטאפ? הם לא יכלו פשוט לשים סוגרים וזהו ולסגור עם סוגרים? או שבחדר כושר שלהם אין סוגרים? אולי אין. נו, ומה הוא יעשה עם זה? אחד, שתיים, שלוש, כמו אורי גלר, ארבע. אוקיי, מה הוא עושה לו? מה זה, מטפל הוליסטי? מה הוא מטפל שלו? וואו, טווח תנועה מטורף. אוקיי. וואו, הוא לקח ממש הרבה קפאין, אני חושב. שתה 14 כוסות קפה בבוקר. טוב. היא עשתה את זה טוב, פשוט לא הצליחה לעלות. מה לעזאזל? מה זה הדבר הזה? למה... מה זה, אימוני ג'ודו מתקדמים? אולי זה אליפות ישראל בג'ודו. וואו, מדהים. מה זה? למה הוא לובש ציוד של לוקי? מה זה, יצא ישר ממגרש אוקי לחדר כושר. מה המטרה? לא הבנתי. כן, זה היה טוב, בסדר, זה אנשים מבוגרים. הוא אמר? נראה לי שהוא אמר איזה... אני מרים עכשיו 2,000 קילו, תסתכלו עליי. ואז הקן מסתכל עליו כזה, לא מבין מה הוא רוצה. אוי ואבוי, לא, מה את עושה? גברת, לא. זה כואב לי בכתפיים לראות את הדברים האלה. הוא פשוט לא יכול לשבת איפה שהראש שלו נמצא? מה הבעיה לשבת שם? למה צריך לשים את הראש? אוקיי, זהו אחד? הוא עשה שתיים. Man's got to know his limitations. מפרסם באינסטגרם working hard on my legs. מה זה? זה רוטציות? יפה. אוי ואבוי. אני כבר ספיצ'לס, אין לי מה להגיד על זה. הוא חושב שזה עובד על משהו, אבל כבר הוא עושה איזה 2,000 חזרות. זה בלי המילים. זהו, כל הסרטון, אנחנו נראה אותו ככה? אופה, אני אוהב את הוידאו הזה. אופסה! עדיין הוא לא מתיישב על הכיסא עד הסוף.
עדיין שמים את זה במיוחד ולא מתיישבים על זה. מה זה? הוא נראה כמו דג שתפסו אותו בחכה והוא מנסה לצאת לחזור למים. הוא לא שם לב שמצלמים אותו כאילו, לא... אין לו את זה? אנשים צריכים להעיר לו על זה. מישהו, משהו, איזה מדריך, אני יודע. וואט דה פאק, הרגע שמתי שיש לו גרב אחת שחורה וגרב אחת לבנה. מה קרה? מה הוא התבלבל ביום של הכביסה? מה היה המצב שם? ולא הסתכלתי על זה עד עכשיו, עכשיו פתאום קראתי זה, מה זה הגרביים האלה? למה הצבעים השונים האלה? טוב, אולי זה משהו שאנחנו לא יודעים, אולי זה אופנה חדשה. יפה, זה... עבודה חדשה לבטן. אפשר להבין, הוא רוצה לחזק את הכוח הגרוף שלו. מה הם עושים שם? ונראה לי מעניין יהיה. טוב, יש מלא גברים במכון. יש לו מחיצת רגליים אני רואה, שעוזרים לו. איזה בסה שתמיד בסרטונים האלה אתם לא רואים עד הסוף, כאילו אתם לא רואים את כל התמונה. רואים בקטנה רק. אוקיי. אהבתי שיש את הילד בצד שמאל שם, שהוא מרים משקולת ורודה, לא יודע אם זה ילד. הוא סתם יושב, לא יודע מה הוא עושה אפילו לרגליים, נראה לי הוא עושה לחיצת רגליים במכונה, וכולו הוא שם עליו מיליון ואחד מכשירים, והוא מתיישב והוא נח כי קשה לו. ויש שם את הבחור שם, לא יודע כמה הוא מרים, מעניין. אוקיי. אני מבין שהמכונה שם היא פשוט לוחצת על הבחור והוא לא יכול לסגור את המכונה ולנעול אותה, אז כל הרגליים שלו נכנסים לו לפה. תעלו, תעלו רבותיי, תעלו את זה. כמה אנשים באו לעזור? וואו וואו, כל החוליה. טוב, יפה, העיקר החזירו את זה. וזהו, זה היה סרטון חברים יקרים שלי, ואני מקווה שיהיה לכם אחלה יום, ערב, לילה, מצוינים.